לפגוש את העגבניה. אצל ליאל הרבה טועים לא אומרים עגבניה, אומרים בורקס טורקי. יפה. כל הכבוד שאתם ככה מנקים את היער. חשוב מאוד שהכל יהיה פה ממש ממש מבריק. לא לשכוח אחר כך לעשות מקלחת לעלים ולחפוף את הראש לכל האצטרובלים. הם שומרים על הניקיון של היער. זה נורא חשוב. נכון, זה ראש כרוב. מה? מי אמר ראש כרוב? זה מסטיק עצוב. זה זבוב בכלוב. יובל, אתה כזה מבולבל. לפעמים אני אומר לעצמי, די, מספיק עם כל הבלבולים, אולי תהיה כבר בן אדם רגיל שנועל סנדל בקיץ ובחורף מעיל. ואז אני רואה חיוך של ילד וצחוק של ילדה מתחיל להתגלגל, רק אז אני מבין שלא טעיתי ושוב אני מתחיל להתבלבל. איזה כיף להיות מבולבל בלבל, לערבב סוכריה עם חרדל דל דל, אוכל מהעוגה והיא שלמה מה זה אצלי בנשמה. מה כל הכבוד לכם, זה באמת מאוד חשוב. אבל עכשיו בואו נצא לסיבוב. איזה סיבוב? שוב אתה מתבלבל? לא, אני רואה את המטאטא והמקל ובא לי להשתולל. אתמול קצת שיאמם לי, לא היה מה לעשות. רוני אמרה, קח מטאטא, תתחיל קצת לנקות. עליו התיישבתי, אז היא אמרה, מה אתה עושה? אמרתי לה, היי רוני, אני דוהר על המטאטא. ראש סוס בבקשה. דיו, איזה כיף לדהור על המטאטא. אני אמיץ וגיבור. דיו, איזה כיף לדהור על המטאטא. אני אמיץ וגיבור. איזה יער יש לנו, יופי של יער. יופי טופי. כשהעיניים נפקחות רואים ניסים ונפלאות, והעולם שמסביב הופך להיות מואר. כל העצים והפרחים, האנשים והילדים, כולם כל כך יפים, ואני כה מאושר. ואז אני מבין פתאום הכל לפתע מתבהר. אם יש לי אהבה בלב, אז מה אני צריך יותר?